ודאי ראיתם את הגמרא ואת כל הסיפור, אז יש לי בוחן קטן. במה מתחיל, אתם יודעים שבסוגיה בגמרא, אז בוודאי בסוגיה של ליקוטי מוהר"ן, אז צריך להסתכל מה הקונטקסט, מה ההקשר, מה ההתחלה, ההתחלה עוד לפני שהסיפור ואיך זה נגמר. מה ההתחלה והסוף של הסיפור של תנורו של התנאי? בגמרא, לא בסיפור. מישהו שם לב? האם זה שאלה חכם? יפה מאוד. שוב. המשנה, המשנה מדברת שם. מה יש סוכריאן? הייתי יודע שיש סוכריאן. היית לדעת. יפה מאוד. זו נקודה מאוד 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 חשובה. ההתחלה של הסיפור, הסיפור הוא סיפור ב... כן, הסיפור ארוך בבבא מציעא שמתחיל ב... כאילו רבנו מביא אותו שזה מתחיל בסיפור של תנורו של אחנאי, אבל לפני כן יש דיון שלם שבעצם מתחיל הרבה לפני כן, וכל הנושא פה זה הונאת דברים, אבל בדף נ"ט איפה שמופיע הסיפור, הגמרא מתחילה בצורך להיזהר עם אנשים ש נמצאים מסביבך ולא לפגוע בהם, וזה מתחיל בדיבורים על המלבין פני חברו, כמה זה דבר נורא והיום. אמר רבא בר חנה, נוח לו לאדם שיבוא על ספק אשת איש ואל יבין פני חברו ברבים. ואחר כך הגמרא מדברת על זה ש אין לו מלבין פני חברו, אין לו חלק לעולם הבא. זה ההתחלה. אחר כך נורך לא לאדם שיפיל עצמו לפגישן האש על ילבין פני חברו. הונאת דברים זה בחינה כזאת של פוגע בחברו על ידי הדיבורים שלו. ואחר כך הגמרא מתמקדת, זה לא סתם הונאת דברים, זה נורא, ילבין פני חברו זה נורא, אבל מה שנורא במיוחד זה להביא לכך שיש דמעות, שאתה פוגע במישהו כל כך שהוא בוכה. ואיפה במיוחד צריך להיזהר? על אשתו. אמר רב, לעולם יהיה אדם זהיר בהונאת אשתו, שבתוך שדמעתה מצויה הונאתה הקרובה. ומכיוון שכבר הזכרנו עד כמה זה נורא שאדם פוגע באשתו, אשתו, תזכרו, אשתו. ו... אז הגמרא מביאה עד כמה זה דמעות, בכלל זה דבר חזק מאוד, שאדם בוכה. ואז הגמרא חוזרת, זה כאילו קצת סטייה הצידה, אבל העניין של דמעות, ואז הגמרא חוזרת לכמה זה נורא בכלל עונה, לפגוע, כל השערים ננעלים חוץ משערי עונאה. זאת אומרת, שוב, עונאה זה שאתה פוגע במישהו בדיבור שלך. והפגיעה הזאת היא כל דבר, אדם שנפגע בצורה כזאת, אז... יכול להחריב עליך את העולם. אחרי זה הגמרא, אחרי עוד איזה כמה נקודות סטדיות, הגמרא מתחילה מזה שלא רק, כמובן זה בלא תעשה, אבל יש גם בעשה. אמר רב חלבו, לעולם יהיה אדם זהיר בכבוד אשתו. זה לא מספיק לו לפגוע בה, צריך גם להיות מאוד זהיר בכבודה. ואחרי זה מביא הסיפור של רבא שאומר לבני מחוזה, הוקירו לנשכייכו, תכבדו את הנשים שלכם כדי שתתעשרו. ואז פתאום נופל לו על הסיפור של תנורו של אחנאי, תנתם. ובמחלוקת של הסיפור של תנורו של אחנאי, המחלוקת היא מחלוקת הלכתית בין רבי אליעזר לבין חכמים, האם תנור של אחנאי זה טהור או טמא. מה זה תנור של אחנאי? תנור של אחנאי זה תנור שהוא מפורק, התנור שלהם היה עשוי מחרס, חרס זה מקבל טומאה, אבל פה זה סוג של תנור שמה היו עושים, שהתנור העשוי, אני קורא רש"י, תנור עשוי חוליות
מצרפו בכבשן כדרך כלי חרס, ואחר כך צרף החוליות ונתן חול בין חוליה לחוליה. התנור הזה בנוי מרכיבים כאלו של חרס, אבל בדרך כלל אתה מרכיב את הכל, יש לך כלי של חרס. פה, מאיזשהו סיבה, בין חלק של חרס לחלק אחר של חרס, שמו חול. רבי אליעזר אומר, זה טהור, זה כבר לא בחינה של כלי, זה כמו בניין. אין זה כלי חרס, אומר רש"י, רבי אליעזר מתאר, אלא בניין. ואין מקבלים טומאה, כי הלא אדמה זה לא מקבל טומאה בדברים שעשויים מהאדמה. אז התנור הזה לא מקבל טומאה. אבל בניין מקבל טומאה. מה? בניין לא מקבל טומאה? בניין לא, חוץ מטומאה צורה. לא, לא, כל דבר שמחובר לקרקע הוא לא מקבל טומאה. חוץ ממשהו מיוחד של צרת הבית. אבל, אז אחר כך חכמים מתאמים. למה הם מתאמים? דאז ליבת החוליות. הוא אומר, שמע, יש פה חלק של, חלק מהמחפלי יש ביניהם. בעצם המחלוקת שלהם צריך להסתכל על היער או צריך להסתכל על העצים. אומרים חכמים, מה זאת אומרת? יש פה חלק של חרס, עוד חלק של חרס, עוד חלק של חרס. בסוף זה חלקים של חרס, אומר רבי אליעזר, כן, אבל יש הסתכלות כללית, ההסתכלות כללית. שחדות הפשוט. שמה? שחדות הפשוט, זה תעולת המסתנה. כן, אתה מסתכל על כל המהלך השלם, ובכל המהלך השלם, למרות שבסוף הוא לא בצד של אחדות הפשטות. כן. אתה מסתכל על כל הזה, ויש פה, אתה יודע, כל חלק, אם אתה מסתכל ככה, זה באמת נכון, אבל מסתכל על הכל בסוף, זה מחובר לדם. הוא רואה את זה כבגלל שאתה מסתכל על כל החלקים, יש ביניהם חול, אז הם לא ממש מחוברים, אבל אם אתה, הם אומרים לא, יש פה תנור. מעניין, אני הסתכלתי על זה הפוך, בסדר, אחר כך יש מחלוקת, ואתה יודע, במחלוקת, עכשיו זה כבר אתה קולט פה שיש פה משהו לא רגיל, כי למה זה נקרא תנור של הכנאי, אז אמר רב יהודה, אמר שמואל שהקיפו דברים כהכנה זו, הקיפו אותו, מה זה אומר רש"י, הקיפו אותו הכנאי נחש, הקיפו אותו כנחש. תשמע, זה אני מבין שהיה להם הרבה קושיות עליו, אבל זה תיאור קצת חריג, קיבו אותו בנחש, כמו נחש. קיבו אותו כנחש. הכנאי זה כינוי לרבי אליעזר. לא, זה לא כינוי, זה רק מתאר לפי רש"י, זה מתאר מה הם עשו. כמו שנחש הוא כאילו מקיף לרבי אליעזר, הקיבו אותו מכל כיוון, שאלו אותו קושיות מכל כיוון אפשרי. אני מבין שהיה עליו התקפה, אבל התקפה, כאילו בבית המדרש, כולם הקשו עליו מכל צד, אבל לתאר את זה כנחש, אתה קולד, רגע, נחש. יש גם שאלה, למה בכלל נחש? למה תראו אותו כנחש? מה זה הכנאי? לא, הקיבו אותו כנחש, זה לפי רש"י, זה הפשט הוא ש... כמו, אתה מקשר אותי מפה, אתה מקשר אליי מפה, אתה מקשר אליי מפה, אתה מקשר אליי מפה. מה? המעגל זה לא נחש? לא, כי נחש זה משהו עגול כזה, אתה יודע, הוא לפעמים נחש. לא ישירו פינה. כן, לא ישירו. לא, זה לא רק זה, נחש, הלו, אתה יודע שהוא... הוא לא משאיר מקום. הוא ישר, אפשר ככה, אפשר להגיד שזה ישר, אבל הוא גם לפעמים הוא מתעגל. נחש, הוא זוכל על האדמה, הוא זוכל ב... הוא גם הורג את הטרף שלו בחנק, הוא מתלפף. סוג, יש נחשים שחונקים, נכון. אבל זה לא משנה למה זה בדיוק נחש, אבל כשהגמרא אומרת, הקיפו אותו, לפחות לפי רש"י, הקיפו אותו בקושיות כנחש, זה כבר, אני מבין שיש פה משהו לא תקין, יש פה משהו... אתה יכול להסביר קודם לפני זה מה זה עונת? עונה דברים שאתה, כן, אתה פוגע במישהו. יש עונה לפני כחומנקה, שאתה כאילו עובד עליו בכסף? כן, יש, לפעמים אתה פוגע, לפעמים אתה מרמה מישהו, ולפעמים אתה פוגע בו, עונה דברים זה שאתה פוגע בו. זה אתה או מרמה אותו, או... או עובד עליו, או סתם מלבין אותו. שזה הגדרה לזה כאילו, או שזה משהו כללי כאילו... מה זה נקרא לפגוע בו? הגמרא אומרת, כל... יש דברים שעשו. כן, יש דברים, צריך לשים לב, להיזהר, אני יודע, זה הרבה תלוי הקשר, והרבה תלוי, אתה יודע, צריך להיזהר, לא לפגוע באנשים. אז יש מדרגות של לא לפגוע בהם, אתה יכול לפגוע בהם, להגיד אתה מטומטם, אתה יכול לפגוע בו שאתה מרמה אותו, עובד עליו, אתה
משקר לו, לא יודע, זה בחינות שונות, לא יודע אם יש, כשלא יבכה, זה לבכות זה הכי גרוע. תוך כדי לימוד, אתה גם יכול לצורך. או, יפה. אז אתה רואה שההקשר, שכל הסיפור הזה של הונאה, זה הקדמה לסיפור שהיה פה איזה ויכוח, איזה מחלוקת חזקה מאוד בבית המדרש, עד כדי כך שהייתה חזקה שהגמרא מתארת את זה כמשהו נחשי כזה. זה לא מצלצל טוב, יש פה איזה בירור בהלכה שאיכשהו ירד ליפסים. יש פה משהו, ולא רק זה, אני רואה את זה מהמשך. רק למען הפרוטוקול, סתם איזה נקודה שאולי תסביר את זה קצת, יש כל מיני מקומות שמראים את הציור של הנחש, האחנה הזה, שהוא נחש שיש לו צורה כמו טבעת, הוא בולע את הזנב שלו, כמו הסמל של האבוריג'ינים, הילדים באוסטרליה. כן, יפה. זה סמלי, יש בזה... אוקיי, יפה. אז אחר כך, אז תשמע, רבי אליעזר, לפי הגמרא, רבי אליעזר עמד יפה בזה, אמר רבי אליעזר, כל תשובות שבעולם, כל קושה, אתה יודע, כל דבר הוא מצליח לעמוד בזה, להחזיר מלחמה ארצה, ולא קיבלו ממנו. לא קיבלו ממנו. למה לא? זאת אומרת, הוא נתן להם תשובות, הוא הצליח להפריך את כל הקושות שלהם. לא ברור. אז זאת אומרת, יש להם בחינה כזאת של נחש. בכל אופן, אז רבי אליעזר, ופה הוא כנראה העלילה מקבלת תפנית חמורה יותר. רבי אליעזר לא מסתפק בזה שהם לא קיבלו את התשובות שלו. ואז הוא מתחיל, אתה יודע, לשחק בעולמות אחרים. נכון? עם החרוב, עם העץ, ועם הזה. וזה... מאוד עצבן אותם. איך אני יודע שזה מאוד עצבן אותם? כי בסוף, אחרי שרב ישוע צעק על הכותלים של הכותל של בית המקדש, של בית המדרש, אז ואחרי הכל, אחרי שהבת קול בעצם יצא, אז ודחו את זה, אז מה עשו? אז אותו היום, ואז כשהקדוש ברוך הוא אומר, נכון, ניצחוני בניי, אותו היום הביאו כל טהרות שתיאר רבי אליעזר ושרפום באש ונמנו עליו וברכו, שם אותו בחר. זה לא סתם שהם כאילו זה להכניס את הסכין ולסובב את זה. זה לא רק שהכריעו את ההלכה שלא כרבי אליעזר, בסדר? כי לא ברור למה, אבל אחרי זה הביאו, דווקא הביאו, זה לא שאחרי זה בשקט אמרו טוב, מי שזה, אתה יודע, אז צריך ללכת לטפל ב... לא, עכשיו, לא, למה צריך לשרוף את הטהרות? אי אפשר לא... לסמוך על הבניין נתונה. נכון, אבל זה היה קודם, עוד לא הוכרה הלכה. זאת אומרת, לא, עד שלא הוכרה הלכה, מה שלפי רבי אליעזר, לפי רבי אליעזר, רבי אליעזר תיאר משהו ש... היה בעלו איזה תומה נכנס לתנור, אבל רבי אליעזר אומר זה לא מקבל תומה, אז ממילא הכל בסדר. עכשיו הכריעו את ההלכה, בוא נאמר שמפה ואילך אי אפשר כבר לפסוק הלכה כרבי אליעזר, אבל מה שהיה היה, ולא רק זה, גם אם היה, אז צריכים עכשיו לעשות משהו ציבורי כזה. אותו היום הביאו לתוך בית המדרש, אני נראה לך, שורפים את כל הדברים שאנשים שסמכו עליו. מה הרבה אומרת שזה כל מה שקשור לתנור הזה. כן, הרבינו מביא את הגמרא בבבא מציעא. פה כתוב שבאותו יום אז הביאו את כל לבית המדרש, הביאו לבית המדרש את כל האתרות שתיאר רבי אליעזר ושרפום באש. משהו איזה ביזוי כזה, טוב, עד הסוף. ואז אחרי כל הטקס הזה, החרימו אותו. אז אתה מבין שיש פה... יש פה מלחמה, עכשיו גם הצד השני זה צדיקים, זה לא הספסוף חס ושלום. יש פה משהו שכל כך עקרוני, כל כך משמעותי, שצריך פה להילחם, המלחמה היא עד הסוף. עד כדי כך שהחרימו אותו. בסדר, החרימו אותו, ואז רבי עקיבא, שהוא תלמידו המובהק, אז רבי עקיבא אומר, אני אגיד לו, ואז הוא, אתה יודע, כל הסיפור שהוא בוחר. עכשיו, בסדר. אז כל הסיפור הזה, סלגו אליו דמעות. זאת אומרת, הוא בוחר. רבי אליעזר בוחר.
והבכי שלו זה עושה בלגן בכל העולם, לקה עולם שליש בזיתים, שליש בחיתים, שליש בסורים, נהיה בלגן מבחינה כלכלית, התמוטט הכלכלה בגלל הדמעות שלו, זה בסדר, אנחנו יודעים שאם אתה פוגע במישהו והוא בוכה, אז, אז כל השערים ננעלו חוץ משעלי דמעות. ואחרי זה, רבן גמליאל, שאיכשהו קשור, אולי הוא חתם על הכתב נידוי, למרות שהוא בא, הוא לא בא הפלוקת העיקרי של, שלו, אבל איכשהו קשור לזה, אולי בגלל שהוא הנשיא, אז הוא כמעט טבע בים, יש איזה, יצא מזה, והוא יודע שזה, תומה לי שאין זה בשביל רבי אליעזר בן הורקנוס, איכשהו יוצא מזה, אבל, ועכשיו אני חוזרים למה שהיה קודם, שאמא שלום, שזה אשתו של רבי אליעזר בן הורקנוס, וגם אחותו של רבן גמליאל, אז היא מאוד דואגת, והיא דואגת שהוא, שהסיפור הזה לא נגמר, היא פחדה כשהוא הופל על הפיים, שהוא אומר תחנון, שזה איכשהו קשור לכעס, לרוגז, לדין, אז... לא, זה, בגלל ההונאה, אז היא לא רוצה שהוא יגיד, שהוא ייפול על פניו. זה הלב הנשבר שלו, כאילו. כן, כי הלב הנשבר שלו, והצער שלו, ואולי הדין, אז היא שומרת עליו, שהיא שומרת עליו, כל פעם שאומרת, לא, אל תגיד עכשיו תחנון. אחות רבן גמליאל. אשתו ואחות רבן גמליאל. כל כך לא יהיה תחנת ברית כל זה. מה? אני אומר, בטח כל מיני איזה ברית אחרת, כדי ש... רגע. ואז הגמרא מביאה, אבל בסוף היא לא הצליחה. אז הגמרא מביאה שתי סיבות, למה לא הצליחה? א', היא התבלבלה, או שהיא חשבה שראש חודש, זה לא היה ראש חודש, אז היא חשבה שראש חודש, לא אומרים תחנון, אז היא לא שמרה עליו, אבל זה לא היה ראש חודש, אפשרות אחת, אבל אז הגמרא מביאה עוד אפשרות. ועוד אפשרות זה שהיא הלכה... לתת כסף לעני. אתה ענייה וקאי הבבא אף כאילי לריפתה. זאת אומרת, בזמן שהוא הגיע לתחנון, בדיוק בא איזה עני אחד, שאתה נותן לו צדקה. צדקה. נראית צדקה. היה צריך לתת לו צדקה, היא הלכה להביא לו צדקה, לעני הזה, ואז הרג את רבן גמליאל. כי הוא הגיע לתחנון, ואשתו לא הייתה שם להגיד, לא אומרים תחנון היום. והוא מת. ו... רבי אליעזר, זה רבי אליעזר בן הורקנוס? כן. רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר בן הורקנוס היה תלמיד של... רבי יוחנן בן זכאי. כן, עכשיו רגע. עכשיו, ברגע שהיא ראתה שהוא אמר תחנון, היא אמרה, הרגת את האח שלי. ידע, הבינה מיד. הרגת את האח שלי. עכשיו היא הייתה מאוד קשורה לאח שלה, מסתבר, ואז הוא שאל אותו, מאיפה ידעת את זה? ואז הגמרא אומרת, כך מקובלני מבית אבי אבא, כל השערים מנהלים, חוץ משערי הונאה. זאת אומרת, מכיוון שאתה נפגעת, אני יודע עד כמה נפגעת, הדבר הזה אין לזה סליחה, אין לזה כפרה, לא רבן גמליאל, פעם אחת הוא ניצל בנס, בגלל שלמה הוא ניצל, שבא כמעט טבע בספינה, אבל הוא אומר, לא, זה לא לכבוד אבא עשיתי, את זה עשיתי את זה לשם שמיים. שרד את זה. אבל בסוף זה הוא לא שרד את זה. עכשיו, הפגיעה של רב אליעזר בן הורקנוס הוא כזה, שכל מי שהיה קשור לזה, הוא חייב להיפגע. או מי שהיה אחראי על זה. וזה מגיע מהמקום הזה של בין מה שדיברנו קודם, כמה זה נורא. ואז הגמרא מסיימת. היא אומרת, לא, אנחנו מדברים על כמה זה לא טוב לפגוע, כמה צריך להיזהר מזה, כמה צריך להיזהר מדיבור, כמה צריך להיות שהדיבור, גם אם במקום כביכול של תורה, מקום של עבודת השם, אבל כמה צריך להיזהר שלא לפגוע. ואומרת הגמרא, תנו רבנן, זה כאילו הסיום של כל המהלך הזה. המענה את הגר. עובר בשלושה לווים, שנאמר גר לא תונה וכו'. זאת אומרת, בסוף
זה ומביאים אחרי זה מביאים ברייתא בשם רב אליעזר עצמו, אליעזר, תניא רב אליעזר הגדול אומר, רב אליעזר גדול זה רב אליעזר בן הורקנוס, מפני מה הזהיר התורה בלמד וב מקומות, ואולי במ וב מקומות, בגר מפני שסורו רו, מה ידכתיב הגר לא תונה ולא תלחצנו כי גרים מתים בארץ מצרים. זאת אומרת שיש איזה משהו מאוד מיוחד שצריך להיזהר עם גר, ולמה צריך להיזהר מאוד עם גר? כי גר הוא בחינה של מישהו מאוד פגיע. אז בחברה, התורה הרבה פעמים מדברת על גר, ודרך אגב, זה לא מדובר על גר צדק, רק שתבינו. שהגמרא אומר, הגר והיתום והאלמנה, לא מדברת על גר צדק, אלא יש שני סוגים של גר. יש גר צדק שהוא יהודי לכל דבר. גם שם צריך להיזהר, לא להזכיר לו מאיפה הוא בא, אבל כל האזהרות האלו שחוזרים כל הזמן בתורה על הגר, היתום והאלמנה, זה בגלל שזה מדובר גר תושב. גר תושב זה מישהו, זה מעמד שאין לנו היום, זה כאילו חצי יהודי. ואתם מובנים מסוימים, כן, הוא נימול, והוא כאילו מצוות, כן, לא, לא, זה מישהו שהוא פגיע. הוא נחשב זר, הוא לא נחשב חלק מאנש, הוא לא נחשב חלק מהותי מעם ישראל, הוא כאילו מתלווה כזה. ולכן הוא נקרא חלש, אין לו משפחה, אין לו שייכות קהילתית הרבה פעמים, אין לו, אתה יודע, כזה מתלווה כזה. מה? לא יודע, משהו. אז לכן תורה כל הזמן, בגלל שהוא חלש, כי נחשב פגיע כמו יתום, כמו באלמנה. אז צריך הרבה פעמים להיזהר, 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 לשם זה להיזהר ביותר, כשאתה פוגש אנשים שהם חלשים. זה אמירה של רב אליעזר הגדול בעצמו, וככה כאילו מסתכם כל המהלך הזה. אם אני צריך לסכם את כל הסוגיה הזה, אז אני רואה שהסיפור הזה של תנורו של אחנאי הוא משולב בתוך סוגיה שלמה של זהירות בדיבור, של דיוק בדיבור, של להשתמש בדיבור כתור מהלך שהוא מהלך בונה, מהלך מחדש, מהלך טוב, מהלך שיש לו בחינה של העולם הבא, זה התורה שלנו, אבל צריך להיזהר מאוד מאוד בזה. כי גם אם זה מתחיל ממקום במערכות כולות, זה גם אם מתחיל ממקום טוב וויכוח בהלכה, בתוך הבית מדרש, זה יכול להסתבך מאוד. זה מה שיוצא בגדול מכל הסוגיה הזו של הגמרא. רצית לומר שרב אליעזר רואה את עצמו כפגיע? זה מה שרצה להגיד או שלא... אני לא יודע אם הוא רואה את עצמו כפגיע, אבל הוא נפגע. הוא נפגע מכיוון ש... טוב, זה... תכף צריך לדבר קצת למה הוא נפגע. אבל בסדר. אז זה מה שיוצא פה. עכשיו... אחרי זה גם רואים בתלמיד שלו, אצל רבי עקיבא, גם אחרי זה התלמידים של רבי עקיבא נפגעו בדיבור. לא קיבלו זה. מעניין, לא חשבתי על זה. זה לא תלמידים של רבי עקיבא, זה תלמידים... כן, זאת כאילו תלמיד של תלמיד, תלמידים של רבי עקיבא, לא תלמיד של רבי אליעזר בן הורקנוס, שלא נהגו כבוד זה בזה, מעניין, לא חשבתי על זה. זאת אומרת, יש איזשהו משהו שרבי עקיבא לא הוא התלמיד המרכזי של רבי אליעזר בן הורקנוס. אז באמת יש בחינה כזאת של מעניין, לא חשבתי על זה. בכל אופן, עכשיו... למה נידעו אותו בעצם? בגלל ההלכה שלו, בגלל הדיבור שלו? נידעו אותו מכיוון שהוא לא... נידעו אותו תמיד של שניהם, לא התבטל. גם של רבי יהושע. כן, נכון, אבל ביותר של רבי אליעזר בן הורקנוס, של רבי אליעזר. למה נידעו אותו? נידעו אותו כי הוא הלך עם האמת עד הסוף. בעצם שבר את הכלים. הוא שבר את הכלים. עכשיו, למה נידעו אותו בגמרא או למה נידעו אותו לפי רבן? כאילו לפי התורה בליקוטי מורה. בפשט הגמרא, אז נידעו אותו כי הוא לא היה מוכן לשחק עם הכללים. יש כללים. הוא לא אמר לי... מה, למה לא? אבל הוא... לא, הוא לא נשאר... הוא לא נשאר במרחב של הוויכוח בהלכה. הוא מביא את העץ, הוא מביא את הזה, אתה יודע, זה כאוס גמור.
הוא מביא את, את העץ, הוא מביא את הבת קול, השלישי יביא, לא יודע מה, אתה... זה אי אפשר ככה. אני, יש כללי. מה? ורבי יושע מביא פסוקים. כן, יש, יש ויכוח של בהלכה, אז יש לו, הוא צריך להיות, אתה יודע, הוא צריך להיות בתוך... בתוך כללים. אני יכול לבקר אתך, אני יכול לנצח אותך, אני יכול להפסיד, אבל אני חייב בתוך הכללים. לא יכול להיות, למשל, או, מעניין. אם למשל, אני אהיה במחלוקת הלכתית עם מישהו, ואני אגיד לו, תשמע, או שאתה מסכים למה שאני אומר, או שאני ארוג אותך. זה בתוך הכללים? לא, אתה לא יכול ככה, כי איך אפשר לנהל ויכוח מצב כזה? אה, כבר היה מישהו שהכריע הלכה ככה. מי יכריע ככה את ההלכה? יואב, לא, יואב, פעם מחלוקת על ויכוח על דוד. אם דוד יכול להיות... לבוא בקהל. כן, אם דוד יכול להיות לבוא בקהל, אז היה מחלוקת... היה מחלוקת בסנהדרין, לא, היה מחלוקת בתור הסנהדרין, אם לבוא אמוני, אמוני, מואבי, מואבי, ואז יואב, כמו אומרת, יואב בן צרויה הוציא חרב, ואמר, תשמע, או שאתם מקבלים את מה שאני אומר, שזה לטובת דוד, או שאני ארוג אתכם, מה אתם אומרים? טוב, זה לא... זה לא שיטה. שמה לא נידו אותו כאה עם החרב, אולי. שמה, מעניין, שמה לא נידו אותו, מעניין. למה אני אומר את זה? כי הלא דוד, דוד פה הוא הדוגמה למי? חסד להלכה. כן, לחסד להלכה כמותו בכל מקום. על מי נאמר הלכה כמותו בכל מקום? על דוד המלך ועל רבי אליעזר. אז, אבל, אז בגמרא הם נידו אותו. בגלל שאם אתה לא משחק לפי הכללים, אנחנו, זה מאוד מסוכן. זה, אתה הולך, אתה יודע, מה אתה עושה עכשיו? אולי מחר תבוא עם חרב, תגיד, אם אתה לא מסכים איתי, אני ארוג אותך. או בלי חרב, רבי אליעזר. הלו, בזוהר, מה שרבנו מביא, שהצדיקים הם יכולים לשנות את הטבע, הוא לא צריך חרב. הוא יכול, אתה יודע, להרוג אותך בלי חרב. זה אי אפשר ככה. זה בגמרא, ובוודאי שזה יש בזה. הוא הרג את רבן גמליאל. בסוף הוא רק את רבן גמליאל, נכון, בלי חרב, אבל, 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 אצל רבנו, בתורה בליקוטי מוהר"ן, זה לא בדיוק ככה. נידו אותו כי הוא הלך עם האמת עד הסוף. כי הוא הלך עם נקודת האמת לאמיתה, והוא צדק עם האמת שלו, אבל אמת אמיתה שהיא הולכת עד הסוף, היא יכולה להחריב עולם. זה, אנחנו, אני אומר, אז אמרתי את זה עוד, לא יודע, של שום שדיברתי, אני לא זוכר, אנחנו כל הזמן מדברים על זה, יש אמת ויש אמת לאמיתה, צריך ללכת אמת אמיתה, זה נכון, אבל, יש אבל. זאת אומרת, רבי אליעזר בן הורקנוס, רבנו מביא אותו כדוגמה לצדיק האמת, שבירר את האמת עד הסוף ותיקן את הדיבור עד הסוף, אבל זה כל כך אמיתי, זה כל כך חריף, שבמקרה הזה זה מסכן את קיומו של עם ישראל. זה כמו בחינה כזאת שגזירה שאין הציבור יכול לעמוד בה? משהו כזה. זאת אומרת, מכיוון שעם ישראל, כדי שהוא ישרוד, יתחזק וילך... דווקא הוא מתאר גם. כן, הוא דווקא המקל. הוא המקל. אז זה לא בקטע הזה שהוא, בגלל שהוא מחמיר כזה. זה בכלל לא קשור לזה, שהוא מחמיר והוא מקל. זה קשור לזה שהכוח של עם ישראל, זה מה שרבנו אומר, הכוח של עם ישראל זה בריבוי גוונים, בריבוי דעות, שבסוף זה מתאחד לדעה אחת. זה שתי בחינות שונות. צריך לשים לב. זה גם שיש הרבה דעות, וגם שבסוף הדעות יכולים להתאחד ולהסכים על מהלך אחד. אבל זה יותר פשוט. נכון. שמה? למה שלא הסכימו איתו כולם, ואיך אחדו אותה פשוט בצורה יותר מלאה. אפילו יותר התגלות שלנו. אם הוא הוכיח אותם בתשובות, ישרו איתו, ושהוא יהיה הצדיק. שהוא יהיה הדעה. שכולם יהיו לפי הדעה שלו. מה זה משנה אם זו? בגלל שהאמת הזאת היא כל כך חריפה, שהיא מוחקת כל דעה אחרת. אז מה? היא מוחקת כל דעה אחרת. אז מה? אז זה בדיוק הנקודה, שה
הדעה שהיא כל כך חריפה שהיא לא, היא לא, זאת אומרת, יש בחינה כזאת שאני יכול להתווכח איתך, ואני יכול להגיד, שמה, אני שומע מה שאתה אומר, ואני חייב לשמוע מה שאתה אומר, אבל אני חולק עליך. זה בחינה אחת. זה כמו בקרן רבי שמעון בר יוחאי, שיוצא במערה וכל מנתן את דעת. כן, אבל שם זה לא בוויכוח הלכתי, זה במשהו אחר. אבל אתה יודע את העולם. יש בחינה כזאת שאני כל כך, עכשיו, יש, הרבה, יש אנשים כאלו שהם כל כך מחוברים לנקודת האמת שלהם שהם לא שומעים אף אחד. הבעיה היא שהם בדרך כלל לא צודקים. אבל זה בסוף, גם אם אתה צודק, אתה כל כך צודק שאתה לא מסוגל, כי באמת אתה כל כך צודק, אז אתה לא יכול לשמוע, להתייחס, להכיל, את ה, לשמוע, לא להסכים את, את הדעה השנייה. אז אם בסוף כולם יסכימו איתך, התודעה תהיה, לא שיש ריבוי דעות, בסוף החלטנו ללכת עם דעה אחת, כי החלטנו שזה הדרך לאחד את כולם, צורה כזאת או צריך, לא, אם כולם ילכו כמו, זה כאילו כולם מבטלים את, ה, את, ה, את הקול שלהם. וזה לא טוב, כי, רק שנייה, כי למה זה לא טוב? כי כמו שרבינו אומר, כשהנקודה של השבת, הנקודה של, ה, של הבריאה, זה לא רשתיק כל דבר, רק שרק כל אחד, אלא שיש את כל הקולות, אבל בסוף הכל, הפעולות המשתנות, הכל מתאחד לאחד, זה לא קו. יש לך שיטה של קו, יש דרך של קו אחד, יש רק קו אחד. לא, אבל זה לא דרך של הבריאה, זה גם לא דרך של התורה. בסוף, ברור שצריכים למעשה להחליט מה עושים ואיך עושים. לפעמים, אבל לפעמים לא. אבל בסוף צריך כן לאיזשהו איזה משהו שנתקדם ביחד. אבל גם שנתקיים ביחד, הדעה שלי נשארה הדעה והדעה שלך, אתם יודעים שיש, לא יודעים, לא יודעים, כן יודעים. יש, רק שנייה, יש שאלה גדולה, יש שאלה, יש תוספות שאנס, אחד מבעלי התוספות, שיש לו פירוש על חלק מהמשניות. אז הוא מסביר למה יש שאלה, זו שאלה גם הרמה מתעסק עם זה, למה במשניות השאירו את הדעות שלא התקבלו להלכה. למה אחרי זה, כשערכו את המשניות, או בזמן הגמרא, למה לא? אתה יודע, הביאו רק את ההלכה, למה אני צריך לדעת אם יש דעות או לא? אז מאוד איך להתייחס לכל טענה? אז יש לזה כל מיני, יש לזה כל מיני הסברים. אז התוספות שאנס אומר, הרמב"ם בהקדמה למשניות מתייחס לזה. מה? הוא גם מתייחס לזה. מי? הרמב"ם, כן, הקדמה לפירוש המשניות. אז התוספות שאנס אומר, מכיוון שגם הדעה שנדחתה, היא נשארת חלק מהשיח ההלכתי, והיא לא מתבטלת, היא לא נפסקה, אבל היא קיימת, ולפעמים בכל מיני, אני יודע, סיבות כאלו ואחרות, או צירופים כאלו ואחרים, אז זה יכול להיות רלוונטי. גם אם זה נשאר, זה נשאר. עכשיו, אפשר להבין את האמירה הזאת כאמירה טכנית, כי אולי אם אני יודע שיש דעת יחיד, אני יכול לצרף את זה לעוד דעה, ואתה יודע, זה אולי, שנייה. זה כמו שבפוסקים אומרים, אני יודע, השולחן ערוך הוא פסק ככה, וזה ההלכה, אבל לפעמים יגיע אחד מנושאי הכלים, הוא יגיד כן, אבל בנסיבות כאלה אפשר לצרף את הדעה הזאת שנדחתה וזה, בדיעבד, והנה יש. זה, אפשר לפרש את מה שתוספות שאנס אומר ככה, אבל שזה משהו טכני, אני משאיר את הדעה הזאת כי אולי בנסיבות מסוימות אני יכול להתחשב בזה, אבל אפשר גם לפרש את זה בצורה אחרת, בצורה יותר פנימית. כי זה חלק מהגילוי של אור השם יתברך בעולם, גם אם למעשה לא עושים ככה. אתה לא יכול להשתיק את זה. אבל כשבא מישהו שהוא אפילו ממקום אמיתי, לא ממקום של השתלטות עוינת, בא מישהו, והוא כל כך חריף, הוא כל כך מדויק, וכל כך אמיתי, שהאמת שלו היא כל כך חודרת וכובשת, בסוף כולם יגידו, טוב, נלך איתך, זה כאילו הדעות שלהם נמחקו, לא נשאר מזה רשימו. וזה לא נכון, זה לא נכון. זה אומנם האמת למיטה, אבל זה לא ככה שם ברא את העולם. אבל זה כולו תלו. לא, אבל זה גם בדיוק המחלוקת שם בצלו. שמה? זה המחלוקת בצלו. שמה? האם אני יכול לראות חלקים שונים שהם חלק מכלי אחד, למרות שהם לא מחוברים עד הסוף,
או שלא, זה לא נחשב כלי עד שזה לא הכל חרס מההתחלה עד הסוף. וזה אוקיי, אנחנו חלוקים על איך לפרש את המחלוקת שלהם, אבל בסדר, אני שומע מה שאתה אומר, מה שאתה אומר, יש בחינה כזאת, אפשר גם להסתכל על זה אחרת, אם אתה יכול לראות את הכלליות של המהלך, ואומר רבי אליעזר, הכלליות של המהלך הוא שאין פה תנור, הסך הכל אין פה תנור, מכיוון שאם תעשה זום אאוט, אם תעשה זום אין, אתה תראה יש פה חלק של תנור, חלק של תנור, חלק של תנור, אבל אתם לפעמים השלם הוא לא רק סך הכל של המרכיבים. זה דיבור יפה. יפה, ולכן סך הכל המרכיבים, אומר רבי אליעזר, טהור, הוא דבר ככה, אבל פחדו מזה. יכול להיות שזה, שנייה, יכול להיות שזה היה חששה, זה לא, אני אומר שוב, רבי אליעזר הוא צדיק הדור ממש, צדיק הדור של התנאים. תכף נגיד עוד משהו על רבי אליעזר. אבל זה לא שהוא בא לעשות איזשהו השתלטות עוינת כזו. חס ושלום. אבל הם הבינו שהדבר הזה הוא כל כך אמת חריפה ונוקבת ומדויקת שהוא ימחוק כל דיבור אחר וכל גוון אחר. גם אם אלה זה לא מתכוון לזה, הוא לא מתכוון לזה, הוא רק בא מבחינת האמת שלנו. הוא הפך, הוא מבין שיש מהלך כללי, אבל... זה לא מהמהות שלו, שהוא כזה. כן, כן. מה זה משנה אם הוא צודק בדין אחד, אז באחר לכאורה הוא טועה, זה בגלל שהוא מייצג משהו שהוא לא מסתדר עם ה... כי הוא לא נותן מקום. שוב, לא בגלל שזה חס ושלום משהו לא טוב מבחינתו. כי האמת שלו היא כל כך מדויקת, אנחנו לא מכירים אמיתיות כאלו. זה 100%, 1000%, אין פה מקום ל... והוא צדיק הדור, הוא צדיק הדור, זה לא סתם, זה לא איזה משחק כזה. אז עד הרבה. שנייה, נתן, כן. אני מבין שהרב אומר שהדעה של רבי אליעזר בעייתי, כי הוא מוחק את כל הדעות ה... לא בכוונה שהוא מוחק. כן, בסדר, אבל כאילו... אני רוצה להבין, כן נכון שכאילו הדעה השנייה של החכמים זה כן בא התגשם איזושהי אחדות של ריבוי גוונים, כי... מאחוריהם היו הרבה חכמים והם הסכימו על דבר אחד, אבל בפועל איך הדעה הזאת, כי זה דעה אחת, למרות שכאילו יש הרבה אנשים שמסכימים עם הדעה, אבל בסופו של דבר זה דעה אחת, איך זה כן כולל את הדעה של... כי אתה רואה זה רבים, זאת אומרת... הוא שואל מה הטכני בדעה הזאת? זה מה שאני אמרתי כבר פעם את זה, כשיש רבנן, נכון, הרבה פעמים יש לנו מחלוקת סומכוס ורבנן בגמרא שלנו, אז זה לא שיש שתי דעות, לפעמים יש מחלוקת רבי אליעזר רבי מאיר, או רבי אליעזר רבי יהושע, יותר סביר. בסדר, זה מחלוקת של זה מול זה. אבל כשיש מחלוקת של סומכוס ברבנן, מה זה רבנן? זה סך הכל כל הבית מדרש, יש דעה של סומכוס ויש דעה של רבנן. רגע, אבל זה כאילו אחד מול אחד, זה לא אחד מול אחד, זה אחד מול מאה. רגע, אבל הם אומרים דבר אחד, עכשיו הם אומרים דבר אחד, למה הם עכשיו אומרים דבר אחד? כי אחרי להם הרבה בירור ודיונים ובסתם היה שם 100 דעות, ואז כל המאה דעות אלו התקבצו מסביב לדעה אחת, עכשיו זה רבנן מול סומכוס. אבל צריך להבין שהרבנן זה כולל מגוון של דעות, אבל בסוף התאחדו מסביב לדעה אחת, אבל כל הדעות האחרות הרשימו שלהם קיים. אז שני הדעות יכולים להפוך להיות או הדעה הזאת או הדעה הזאת. נכון, אבל יש הבדל מאוד גדול. כאילו, יש עוד שלב. שפה זה אחד שמורכב מהרבה. ופה זה אחד שמורכב מהרבה. הוא שואל למה, הוא שואל למה הם השתכנעו דווקא לצד הזה ולא לצד הזה. לא, זה מה ש... לא למה השתכנעו לפי... למה יש להם עמידה אחת מול רבי אליעזר. יש רבי אליעזר ויש את הדעה כנגד. כאילו, יש את הברכה שמברכים על חכם. שכאילו, נכון? שהיו לו חכם, זה כזה, כזה 60 ריבו, שזה קשור ל-60 ריבו, כי הוא כולל חוכמת כל האנשים, כאילו הוא בעצמו ההתגשמות של הריבו, לא יודע. בסדר, אני אומר שוב, יש הבדל גדול בין דעה אחת, לפי התורה שלנו, יש הבדל גדול מאוד בין תורה, בין דעה שהיא נבנית מהרבה דעות, ועכשיו החליטו, התיישבו מסביב לזה והחליטו שזה הדעה, אבל בסוף, ברקע, בבסיס של האמירה הזאת, יש את כל הדיבורים, כל הדעות, כל הבחינות, כל הגוונים, שבסוף החליטו מסביב אחד, וכנגד זה יש דעה אחת שהוא רק אחד. היה אחד ורק אחד. אז עכשיו רגע, בוא, אני צריך להגיד משהו על רבי אליעזר עצמו.
אבל אליעזר עצמו מתלמידי רבי יוחנן בן זכאי. נכון, הוא ורבי יהושע הם אלו שלפי אחד המדרשים, אלו שהוציאו אותו, את רבי יוחנן בן זכאי מירושלים. נכון, התלמידים שלו הוציאו אותו, הצילו אותו. בידי אחד זה רבי אליעזר ורבי יהושע. ועכשיו, אבל מה אנחנו יודעים על רבי אליעזר? יש קומקים את כל הסיפור שלו, נכון, שהוא בא מבית עשיר. עכשיו תשימו לב, ואבא שלו הוא ברח מאבא שלו, ואתה יודע, הוא למד תורה, ואבא שלו הוא תלמד לעודד אותו. סיפור מורכב. עכשיו, הסיפור הזה מופיע באבות רבי נתן. אבות רבי נתן, אני חושב שמכירים את זה, נכון? אבות רבי נתן זה מופיע בגמרא בדרך כלל אחרי עבודה זרה. אבות רבי נתן זה הברייתא של מסכת אבות. נכון? כמו שיש משניות וברייתות, אז מסכת אבות, פרקי אבות, זה משנה. יש לו ברייתא. הברייתא זה אבות רבי נתן. עכשיו, אבות רבי נתן, בנוסף, יש לו גם סיפורים יותר ארוך מפרקי אבות, חוץ מהרבה דברים שיש גם בפרקי אבות, יש לו גם הרבה סיפורים, מה יסלח על החכמים. אז פה מופיע כל הסיפור בפרק ו' של אבות רבי נתן, מופיע כל הסיפור של רבי אליעזר בן הורקנוס, ואני לא אקד כל הסיפור, מי שרוצה יכול להסתכל, פרק ו' ומשנה ג', אבל מה שחשוב זה שזה מגיע, כל הסיפור הזה מגיע באיזה רגע שרבי יוחנן בן זכאי רוצה לעזור לרבי אליעזר בן הורקנוס, ואז האבא של רבי אליעזר בן הורקנוס בא לירושלים לאיזה סעודה, מזמינים אותם, ואז הוא מבקש מרבי אליעזר בן הורקנוס לתת את הדרשה, את הדבר תורה בסעודה. והוא לא רצה בהתחלה, בסוף כן, בסוף הוא נותן את הדרשה. אז מה כתוב? מה הוא נתן אותה בתנאי שרבי יוחנן יצא מהכיתה, הוא לא רצה לתת דרשה לרבי יוחנן. כן, הוא לא רצה, הוא באמת לא רצה, אבל זה לא הנקודה, יש פה סיפור ארוך, אבל מה הוא אמר בדרשה? אותו היום נתן עיניו רבי יוחנן בן זכאי ברבי אליעזר, הוא אמר לו, פתח, אמר לי, איני יכול לפתוח, דחק עליו ודוחקו. ודרש דברים שלא שמעתן אוזן מעולם. חידש חידושים עצומים שלעולם לא נשמע חידושים כאלה. וכל דבר ודבר, כל דיבור ודיבור שיצא מפי, ועמד רבי יוחנן בן זכאי על רגליו ונשקו על ראשו. ואמר לו רבי אליעזר, רבי אמת לימדתני. זאת אומרת שרבי אליעזר אומר לרבי יוחנן בן זכאי, לא, ממך למדתי, ממך למדתי. אבל זה דברים שרבי יוחנן בן זכאי לא שמע אותם אף פעם. לא שמע את האוזן. למה זה מפתיע קצת, הסיפור הזה? כי נגד רבי אליעזר. או, יפה. אנחנו יודעים שאחד הדברים שהגמרא בסוכה, שמביאה את השבחים של רבי אליעזר, אז מה הדברים של, מה הדבר שרבי אליעזר בעצמו שיבח את עצמו? כן, או כמה דברים. מימי לא קדמני אדם לבית המדרש, כדאי לשים לב, ולא ישנתי בבית המדרש. לא שנת קבע ולא שנת הרי, טוב, לא בסדר. לא הנחתי אדם בבית המדרש וכולי. ולא שחתי שיחות חולין, טוב, אנחנו לא במדרגה הזאת, זה בסדר. ואז מגיע, זה בסוכה כ"ח, במסכת סוכה דף כ"ח עמוד א'. ואז מגיע הדבר העיקרי, ולא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי מעולם. זה, כך הוא משבח אתמול, לעולם לא אמרתי דבר שלא שמעתי מרבי. ודרך אגב, איך בפרקי אבות משבחים אותו, מה השבח שמשבחים אותו? בור סוד, שאינו מאבד טיפה. זאת אומרת, הוא זוכר כל דבר שהוא, ופה, זה לא, אלו, בור זה בניגוד למעיין, מעיין זה מתחדש. אבל בור סוד הוא לא מתחדש, אבל פה זה בור סוד שהוא מסויד כל כך טוב, שלעולם הוא לא מאבד טיפה מהמים שנמצא בו. זה השבח של רבי אליעזר, לא החדשנות שלו, אלא הדיוק שלו במסורה. דרך אגב, אנחנו יודעים שבאופן כללי, למרות שרבי יוחנן בן זכאי מבית הלל,
אבל רבי אליעזר בן הורקנוס הוא נחשב מבית שמאי, הוא נותח בית שמאי. ואחד הסברים למה הוא נקרא שמותי, למשון שמאי. ואנחנו יודעים בגדול, עכשיו אני אגיד משהו שהוא לא לגמרי 100%, ויש לו הרבה יוצאים מן הכלל, אבל בגדול, אחד ההבדלים המהותיים בבית שמאי לבית הלל, זה שבית הלל דגלו בחדשנות ובית שמאי דגלו במסורה. זו אמירה כללית מדי, כדי שתיקחו את זה ברצינות, אז אל תיקחו את זה ברצינות. אבל רבי אליעזר... בית הלל? הם דגלו בחדשנות, ובית שמאי דגלו במסורה. אבל רבי אליעזר הוא ודאי ככה. עכשיו, זה לא... אז אתה יודע, הנה יש את רבי אליעזר, שלא אמר מעולם דבר שלא משמע מרבותיו, והוא בעצמו דורש דרשות כאלו שלא שמע דן אוזן מעולם, לפני הרב שלו. הוא אומר שזה ממנו. יפה. ובאמת, הוא אומר לרבי יונן, אמת לימדת לי. אמת, חדשנות, חדש, וואי, זה בדיוק התורה שלנו. שרבנו מדבר על כך שהנקודה של ההלכה, למה הלכה, זה בהתחלת התורה, אולי שכחנו כבר, למה הלכה זה נקרא שעשוע עולם הבא? מה בהלכה יש פה איזה בחינה של שעשוע עולם הבא? החדשנות שבו, החידוש, שמחדש בהלכה. למה זה מחדש בהלכה? נכון, זה בהתחלת התורה. שרבנו אומר שבחינת תודה של שושו עולם הבא זה הלכות, כי הלכות שזוכים ללמוד, בפרט מי שזוכה לחדש בהן. זה בחינת שושו עולם הבא. כשנתחדש הלכה, נתחדש שכל וידיעה. והדעת הוא עיקר שושו עולם הבא. זאת אומרת, הנקודה של הלכה זה נקודה של החידוש העצום. עכשיו, חידוש עצום, אז רגע, אז רבי אליעזר, ואז אמרנו שכל התורה הזאת זה צריך לחדש בהלכה, אבל צריך לחדש בהלכה בצורה כזאת שזה דיבור אמת, כי אדם שמחדש בהלכה זה יכול להיות גם לא אמת. באמת אחרי זה רבנו אומר שחייבים לתקן את הדיבור כדי שיהיה בחינה של גלי אור האמת, כי אחר כך אדם שמחדש בהלכה והוא בסוף הוא מזייף. וזה יכול לעשות מזה חורבן לכל העולם. אז רבי אליעזר הוא הדוגמה למישהו שכל כולו חידוש, למרות שהוא אף פעם לא אומר דבר שהוא לא שמע מרבו. אז הנקודה הזאת, טוב, זה הרבה אפשר, אתה יודע, לחשוב מה זה אומר, אבל הייתי אומר בפשטות שהוא מגלה פנים חדשות התורה של הרב שלו, שבאמת לא שמע את האוזן לעולם. אבל זה הכל התורה של הרב שלו. אבל הוא מחדש בזה חידוש עצום. אז זה בעצם, יש לנו תורה שלמה בקוטי מורן, שרבינו מדבר על פי שניים. מה הבחינה של פי שניים? איך אדם הולך בעולם שמחובר לצדיק, ולכאורה, ולא לכאורה, הוא באמת לא... אומר שום דבר שהוא לא שמע מהצדיק, אבל בסוף הוא, הכל מגלה זה חדשנות, זה חידושים אחרים. זה כידוע המחלוקת הגדולה, זה כבר אמרתי את זה מאות פעמים, עשרות פעמים, אבל המחלוקת הגדולה בין רבנו לבין אנשים אחרים, שרואו את עצמם ממשיכים של הבעל שם טוב בדור של רבנו. כי הם, גם רבנו רואה את עצמו כממשיך של הבעל שם טוב. אבל הצדיקים האחרים שראו את עצמם, בין אם זה רברוך, בין אם זה אשפולו זדי, הם ראו את עצמם, ממשיכים את הבעל שם טוב, אבל בדיוק, זה הבעל שם טוב עושה ככה, אני עושה ככה. רבן אומר, אני ממשיך את הבעל שם טוב בזה, שאני עושה מה שצריך לעשות עכשיו, זה התחדשות עצומה, אבל... זה המשיך בו מסורה, והוא המשיך בהתחדשות. זה לא, המסורה היא מסורה של חדשנות, אבל זה נושא... לא חידשו? מה? לא חידשו? הם לא ראו את זה, רצו לחדש, הם ניסו למשוך את האור של הבעל שם טוב, באותו מהלך של הבעל שם טוב. אבל גם רבנו אמר, אבל בצורה אחרת, עכשיו, אני לא נכנס עכשיו לסוגיה הזאת, אבל זה רבי אליעזר, רבי אליעזר הוא כזה. באמת רבי אליעזר הוא צדיק הדור, ויש לו בחינה כזאת, שמצד אחד הוא יכול לחדש חידושים עצומים, ולא מפחד לחדש חידושים עצומים. מצד שני, הוא באמת, באמת לא אמר דבר שהוא לא שמע מרבו. לא אמר דבר שלא יונק מתורת רבו, מעניין של רבו. זה העניין של רבי אליעזר, צדיק הדור. והוא מגלה את האמת.
הוא אדם שמגלה את נקודת האמת בעולם. אז עכשיו הייתי חושב, היה צריך להיות בתורה הזה, וואלו, זה חיכינו. מה זאת אומרת? זה, לצדיק הזה חיכינו. אדם רוצה ללכת עם התורה הזאת, עם לחדש בהלכות, ולששוע העולם הבא, אבל הוא צריך... זה לזה חיכינו, לא? לא. יש עוד איזושהי נקודה, ועוד איזושהי נקודה זה היכולת של הריבוי גבני. ובאמת, מי שנכנס פה לסיפור זה דוד, כי הלא בתורה שלנו יש שתי דוגמאות לאנשים שהלכה כמותם. שניהם דוד ורב אליעזר בן אוקנוס, אבל רב אליעזר בן אוקנוס הוא צדיק מוחלט שהלכה כמותו במקום, אבל בסוף צריך בסוף ההלכה היא לא כמותו, בסוף צריך לשים אותו בנידות. ודוד המלך שההלכה כמותו הוא באמת ההלכה כמותו. שמה יש לו בדוד המלך שההלכה כמותו? זה הגמרא בסנהדרין. אז הגמרא בסנהדרין, אז רבנו מביא שדוד המלך השם עמו, השם עמו הלכה כמותו. ואז הגמרא מביאה כל מיני דברים שאתה יודע, שיבחו דואג, משבח את דוד לפני שאול, כי הוא רוצה להראות הקינה של שאול. בסוף שאול אומר, גם יונתן יש לו את זה, עד שהוא מגיע לקטע הזה, כל השבחים האלו, ואז הוא מגיע לקטע שהוא מהלכה כמותו בכל מקום, ואז שאול מתעצבן. מיד אחרי זה, הגמרא ממשיכה, אחרי שהיא מדברת על דוד, היא מדברת על משיח. והיא אומרת, גם משיח יש לו את כל השבחים שיש בדוד, ושם בסנהדרין צדיק ג', אז אחרי זה אומרת, אבל יש לו משהו, גבורה דעה ויראת השם, וגמולי בכתיב והריחו ביראת השם. אמר רבי אלכסנדר, למד שיתינו, טוב, דעה אחת, יתינו מצוות ואיסורים כרחיים, אבל רב אמר מורך ודאים, זה מה שכולם מכירים. משיח מורך ודאים. הגמרא פה מקשרת בין דוד לבין משיח. יש להם את אותם תכונות. מה יש התכונה שהופכת משיח למשיח? שהוא מורך ודאים. מה זה מורך ודאים? ודאים זה בניינים של ייחוס. רוצה לדעת אם מישהו קשר, יש לו ייחוס קשר או לא קשר, מה עושה משיח? מריח אותו, זה רבינו שלו תורה על זה, נכון? אז הגמרא אומרת, תכתיב לא למראה עיניו ישפוט, ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי הארץ. המשיח לא שופט למראה עיניו. לא שופט למראה עיניו, לכאורה זה לא טוב. אנחנו מכירים, יש כלל, אין לדיין אלא מה שעיניו רואות. מה זה הוא שופט לא לפי העיניים? כי באמת צריך לשפוט לפי העיניים. כלל, אין לדיין אלא מה שעיניו רואות. אבל יש משהו יותר פנימי, קשור לייחוס, קשור למי אתה, למהלכים שלך בעבודת השם, ליכולות שלך לחזור בתשובה, דברים שהם לא קטע של צודק או לא צודק. יש צודק ויש לא צודק, אבל יש משהו יותר פנימי מזה, וזה הלקוח הזה יש למשיח. זאת אומרת, אני הייתי אומר ככה, שמשיח, ובצמידות של הגמרא, אתה רואה שגם דוד אמר, יש להם בחינה כזאת, שהם גם יודעים, אני אגיד זה בצורה סתם, כי זה נשמע מגניב כזה, אבל זה לא נכון כזה. הם יודעים לקופף את ההלכה. ברור שזה לא נכון מה שאמרתי עכשיו. אבל זה אומר שהנקודת האמת המוחלטת שלהם, יש לו עוד מימד, שהוא פנימי יותר, שהוא מתכתב עם המציאות, מתכתב עם הבן אדם. נכון? מה כתוב על דוד המלך? שהוא שופט דלים, שופט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי הארץ. נכון? זה הגמרא שלנו, שקראתי בבבא מציע על ההונאה, רק לדאוג לגרים ולנשים ובאופן כללי לא להלבין אנשים, לא לפקוע באנשים. מי שבא באמת מוחלטת, גם אם הוא צדיק הדור, אבל הוא לא, אין לו את התכונה הזאת של מורך ודאין, הוא לא פוגש את הלב של המציאות, הוא פוגש רק את נקודת האמת המוחלטת, המתוקנת.
אז זה לא צדיק שאפשר ללכת אחרי. הוא צדיק שבסוף זה מסוכן. כי ודאי שנקודת הבסיס הוא נקודת האמת ותיקון הדיבור, ודאי, אבל רבי אליעזר בן הורקנוס, הוא רבי אליעזר בן הורקנוס, אבל אנחנו צריכים את דוד, חסדי דוד. דוד שזה בחינה של משיח, שמורך ודאין, הוא יודע גם את הנקודה הפנימית. לפקוש את הדל, לפקוש את המסכן, לפקוש את הענה, ולראות איך... בסדר, זה לא יקוב הדין את העם, אבל לא יקוב הדין את העם. האמת והשלום אהבו. יש אמת, ובאמת רבינו מביא את זה, תתן אמת ליעקב, וחסד לאברהם. פה רבינו מביא בתורה הזאת. רגע שנייה, תתן אמת ליעקב, וחסד לאברהם. אחרי שיש את החסד, תתן אמת ליעקב וחסד לאברהם. אחרי שיש את האמת, צריך להתקדם לחסד. לא רק חסד במובן שאני נחמד. חסד שזה מהלך יותר פנימי, רבינו אומר חסד לאברהם, זה ההלכה. לא אמת. אמת, זה, ברור שזה ההלכה. צריך ללכת עם האמת, לקן את הדיבור, שלא תהיה, לא תזייף. לא תחדש זיופים, חס ושלום. אבל בסוף תתקדם, תתן אמת ליעקב חסד לאברהם, רבי אליעזר בן הורקנוס לא יכול להתקדם לשם. הוא צדיק הדור. הוא כבר שם. הוא שם, אבל הוא לא יכול, הוא לא יכול להתקדם לחסד לאברהם. הוא בתיתן אמת ליעקב. וזה בירום מדהים, צריך לראות את זה שנייה, שנייה, צריך לראות את זה ולהתפעל. כן, אבל. כן. אפשר אולי להציע שגם רבי אליעזר וגם חכמים יש להם תחינת שבת, אבל חכמים יודעים לשלוח את זה לכל, לפעולות המשתנות, לריבוי, כאילו, הוא יש לו את האמת של השבת, אבל הוא... כן, אני חושב שזה. אני חושב שזה בגלל ש... אבל אותו הם לא עושים של התנור הזה, הוא מלא חול באמצע. חול, יפה. הוא מלא חול. זה, אני לא חשבתי על זה, אבל זה נראה לי דבר מאוד נכון ואמיתי. זאת אומרת שהלא בתורה הזאת, כשאנחנו מדברים על שבת, הנקודה זה למשוך את השבת לחול, לריבוי של הגבי. הריבוי של הפעולות המשתנות. זה מה שצריך לעשות. צריך צדיק שיש לו את נקודת האמת של שבת, אבל הוא יכול למשוך את זה גם לימי החול. רבי אליעזר, במקום שאין לו את הפוטנציאל בכלל להגיע לחסד לאברהם, או שזה פתוח? הוא במידת האמת המוחלטת. הוא בשבת, כמו שהרב רז אמר, הוא במהות השבת. אז הוא גם באיזשהו מקום שהוא... אין חול אצלו. אין חול אצלו, זה מעניין, הוא דווקא מתחשב בחול, אבל אין חול אצלו. הוא כאילו לא כל כך רלוונטי לדיוני ההלכה במקום שבו הוא נמצא. לא הייתי אומר לנסר את זה ככה, אבל... לא, כן, אבל כאילו, עם כל... דיונים עכשיו עם זה שוב הרבה אנשים סביבו, אז הוא כאילו קצת יגיע לאותו מקום כל פעם. באותו מקום שהוא מקום אמיתי לאמיתה. כן, כן. בסדר, אני צריך עכשיו לראות, לא עכשיו, אבל עכשיו הבא, אני צריך לראות את ה... זה עכשיו נתתי איזשהו מגיע לכללית, עכשיו טיפה צריך ללכת אחורה, לראות למה רב אליעזר, איך רב אליעזר מגיע לבירור, כי זה לא שאנחנו, שיהיה ברור פה, זה לא שרב אליעזר הוא... מה, אין לנו מה ללמוד רב אליעזר, מה זאת אומרת? הוא בירר את האמת, אנחנו ודאי קרבים קודם כל להגיע לבחינה של רב אליעזר בן הורקנוס, אחרי זה אפשר להגיע לבחינה של דוד. אז צריך לראות את כל השלבים, איך רבי אליעזר הגיע לכזה תיקון, כזה דיוק של דיבור. שלמרות שזה כל כך מדויק, אני רק אגיד משפט אחרון, זה כל כך מדויק, אבל האם בסוף הוא מצליח בסוף הוא גורם לאשתו להיות שבורה. לא בכוונה. שהאחי האהוב של אשתו, ובסוף, ואשתו בוכה. למרות שכל הגמרא מתחילה לעתיד, אל תפגע באישה, הוא לא התכוון. אבל בסוף הוא פוגע באישה והיא בוכה. טוב.